תלמוד 10 ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים א' נ' א', א' נ' ב'. אנחנו נמצאים בעמוד א' נ' א', בטור ב', וזה המרוא. וזה המרוא בעוד סמך ג' ודע, כי מן הגרון, שהוא היסוד העריך שנעשה לבינה בראש, בבחינת גרון בקטנות. אז הוא אומר, בבחינת הגרון הזה, הוא תחילת עשיית מציאות הזעיר אנפין, בבחינת תלת כלילן בתלת. מסביר. כי הוא נבחן לבחינת ראש, אותו יסוד שעלה לראש, עלה לבינה, הוא נבחן לבחינת ראש. עברנו לעמוד 1000 נ' ב'. וכתר לכל הגוף דזעיר אנפין, שהבינה מהווה כתר לזול, ובעיקר עזה דבינה, ועל כן בעיבור שעדיין אין לו שום אור דראש, אלא תלת כלילן בתלת, דהיינו גוף וווק שאין לו עדיין לכאורה ראש, או אין לו מוחין של ראש. הרי הגרון משמש לו לבחינת ראש ושורש. אם היה לו מוחין דראש, אז זה היה כוח שוודאי היה מאפיל על הכוח של הגרון. אבל כל עוד שאין את המוחין בראש, אז הגרון הוא זה שמהווה ראש, ונמצא. שבעת, עברנו בעמוד א' נ' ג', בעת הזאת תבחן הגרון, בעת הזאת הכוונה היא בקטנות, קטנות דעיבור. נבחן הגרון לתחילת מציאות התהוות כל הזעיר אנפין, כלומר, מבחינת כתר. זה נקרא תחילת התהוות. שפירושו שורש, כמו שמסיים. באותה בחינת היסוד העריך, באותה בחינת היסוד העריך, שם הוא בחינת השופר, שופר זה בינה. ומשם יצא הזעיר אנפין בסוד כל, כלול בגימל, מים ואש ורוח. בסוד כל דנפיק מגו שופר. דהיינו כמבואר שהחלל הנשאר למעלה. בין בית פרקין עליונים דנן הצרבות שנעשו לחגת. ושם נעשו דדים. באמא. אז לכאורה הייתי מצפה שגם השליש דעליון די יסוד יעלה איתם. והוא לא עולה איתם, אז הם נשארים שם כחלל. אז הוא אומר ביסוד העריך. אותו חלל נראה ביסוד העריך. שנשאר למטה. איפה למטה? לא למטה במקומו. למטה בראש דזעיר אנפין. בעיבור. בראש הכוונה היא כמובן בגרון. שהוא נחשב גם לראש. אבל לא לגמרי. והוא נעשה לבחינת כתר ושורש לכל ווק דזעיר אנפין. נראה הלאה. אני יודע שעברנו כבר את העמוד, אבל זה מסודר פה לא כל כך ישר. אז למרות זאת אנחנו נמשיך. וזה המרוא. אנחנו כבר הגענו לעמוד 1000 נ' ג' בטור ב'. אז הוא אומר באות עין ג' ונמצא כי היסוד, זה בחצי השני של אות עין ג', ונמצא כי היסוד הזה הוא פורח באוויר. ואין לו על מה לסמוך. כי מקום סמיכתו ואחיזתו הוא למעלה בין טרן פירקין קדמאין דנצח ועוד, שעלו למקום הדדים.
והרי הוא נפל למטה בבינה דזעיר אנפין, הכוונה נשאר למטה ולא עלה יחד איתם. פירוש, כי סוף סוף הוא נחשב לבחינת ראש. אומנם הוא גרון, אבל הוא נחשב לראש. כמו הגרון דאריך. עברנו לעמוד 1000 נ"ד. מה זה כמו הגרון דאריך? חסדים מכוסים. שלמות. והוא מטעם היותו במחינת 30 עליונים דנהי דאריך. ולמדנו ש30 עליונים עולים למעלה. ומטעם נצח והוד שכלול בהם, שיסוד הוא קו אמצעי, שכולל ג' קווים בתוכו. זה נקרא שהוא כלול בהם. יוצא שבחינת נצח והוד הקיימים בתוך היסוד כקו אמצעי, לא עלו. אבל להם, לבית קווים האלה, יש קשר למקור שלהם, שכן עלה. שהם בית בחינות הנפרדות, שעלו להיות דדים. יוצא. שההערה שלו מלמעלה היא להתקללות שבו, ולא לעצם, שהוא היסוד שביסוד. מדוע? כי אין לו למעלה על מי שיסמוך, אין לו עצם למעלה. אז הוא מקבל מהנצח והוד. מי יקבל מהנצח והוד? הוא לא נצח והוא לא הוד. הוא אומר, כן, אבל היסוד שהוא קו אמצעי, הוא כולל את כל ג' הקווים. אז יש לו גם נצח והוד שבו. אבל הנצח והוד שבו הם בהתקללות. אז הוא מקבל מלמעלה, הוא מקבל מלמעלה לבחינת ההתקללות שלו. זה דרך אחת להסתכל. יש דרך נוספת להסתכל על זה, שמהלשון נראה שהוא מקבל ממה שהיה כלול בהם בעבר, והרי, טוב, זה גם אחד מהתירוצים. פה אומר הוא מטעם נצח והוד שכלול בהם, שכבר עלו, ונעשו לבחינת חגת וראש, אומנם, כיוון שאין עומד, אם הם במקום אחד, כי הם בחגת והוא בנהי, כי הוא נשאר במקום הנהי, זה נקרא שנפל. על כן אינו יכול לסמוך עליהם, שנחשב למכריע ביניהם. וזה שכותב, והיותו נקרא פורח באוויר. איפה זה? כך כתוב באותה עין ד'. והיותו נקרא פורח באוויר ואינו נקרא נופל. הוא, כי מן הראוי היה שיפול למטה במקום שעומדים ד' פרקים תחתונים דנצח והוד אריך. שמהם נעשה אבק. דזעיר אנפין. אבל ההערה נמשכת לו מלמעלה, ממקום החלל, ששם הרשימו די יסוד שלא עלה, ומאיר ליסוד במקומו, בשליש העליון, מעלה אותו לבחינת ראש. בכל אופן יותר מדלת הפרקים התחתונים לנצח והוד, שהם גוף ודאי, שהם וק, שמהם נעשו חגת נעים. אז הוא מקבל הערה מלמעלה מאותם בית פרקים קדמיים שנשארו באבא ואמא, הם המעמידים אותו בבינת דזעיר אנפין. דהיינו, כמבואר, כי כוח הסיום שבמסך דסיום העומד במקום סוף התפארת, דהיינו, שלומד על סיום מצד ערך אנפין, שנלמד מניקודים, ששם המסך המסיים, הוא בסוף שליש עליון דנהי דאג, דהיינו בפה דאבא ואמא, ששם היה כמו טבור, כי הפה היה במקום נקבי עיניים דקטר. אז הוא אומר, היה צריך להפיל לבחינת יסוד לגמרי, מבחינת ראש, לכאורה. שהרי השפיל אותו לבחינת נהי, ולא נתן לו ליסוד לעלות לבחינת חגת כדי שיהיה ראש. ואין מבחינת נהי יכולים להיות ראש כנ"ל. אז איך אתה אומר לי שהיסוד שלא עלה לחגת יכול להיות ראש? הרי אם הוא לא עלה לחגת, וראש יכול להיות רק מכחב או חגת, אז לכאורה השפיל אותו. זה מקום נהי שלא יכול להיות ראש. אלא, מחמת ההערה נמשכת לו מהחלל שבין נצח והוד, שעלו ונעשו לחגת,
דהיינו מרשימו שלו הנמצאת שם הכנ"ל. הרי נצח ועודלו מעמידים אותו בבחינת ראש, ונעשה בבחינת בינה דזעיר אנפין, שתכונתה כמו בינה דאריך, שביחס הגוף נחשבת לראש, וביחס הראש נחשבת שיצא לבר מהראש כנ"ל. יוצא עם כך, הייתה לנו פה איזושהי בעיה. מה הייתה הבעיה? היסוד הזה לא עולה לראש, לא עולה, לחגת. אם הוא לא עולה לחגת, אז הוא לא יכול להיות ראש. כי ראש יכול להיות רק מחגת, בזעיר אנפין. מצד שני, אומרים לי שהוא נהיה ראש, שגרון זה כמו ראש. אז הוא שואל מהיכן הוא מקבל את הכוח הזה. הוא אומר, הרשימו שלו, שנמצאת עם השליש עליון נהי שעלו, למרות שנצח ועוד רק עלו, אז מהמקום החלל הזה שבין נצח ועוד, ששם מקום הרשימו שלו, הוא מקבל הערה. וההערה הזאת היא מעלה אותו לבחינת ראש. ולכן מצד אחד הוא ראש, מצד שני הוא לא ראש. הוא נמצא בגוף, אז הוא לא ראש. הוא מקבל הערה ממקום החלל שעלו לחגת, שנעשו בחינת ראש, אז הוא נהיה ראש. וזה נקרא מקום גרון. לא ממש ראש, אבל גם לא גוף. זה כמו המקום המחבר ביניהם. ומשם הוא מקבל ממקום החלל הזה. ובזאת הסביר לנו שמצד אחד הגרון נחשב ראש, ומצד שני אינו ראש, כי הראה לנו את מקורו, שהוא בבחינת היסוד. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מאיזו בחינה נחשב היסוד לגוף, ומאיזו בחינה לראש? שאלה שנייה. מדוע קורא ליסוד בחינת כתר לכל הגוף? שאלה שלישית. הסבר את המושג פורח באוויר. המסביר את מציאות היסוד בעיבור דזעיר אנפין. שאלה רביעית. אם היסוד, לא עלה לחגת, כיצד הוא נעשה ראש? והרי יש לנו כלל שמנהי לא יכול להתהוות ראש. עד כאן היום, תודה רבה.